פינות הרחובות, קצת סודלת אחורים, עצור לי אל המחשבות, אחרי כמעט שנתיים שהיית בשבילי כמו מתה כבר, אבל לפחות מונשמת מכשירים, טוב היה לולך חזרת, ובכלל שלא היינו מכירים, מה עוד ביקשת, שתק כך שרעשת, מה עוד ביקשת, בוקר מלוכלך וקר, היה זה כשיהודה התקשר, ביקש ממני את המספר, טלפון שלך ואז סיפר שחשב לפגוש אותך, כך שאם יש איזה משהו שאני רוצה אולי לשלוח לך, הטיסה יוצאת בערב יום שני, מה עוד ביקשת, צחת וגם ירשת, מה עוד ביקשת, לא עובר שבוע והנה את שולחת מכתבים, סיפורים על איך נגררת מטבעון עד צ'כיה החורפית, עם בחור אחד שרק הכרת, שעשה לך בדיוק מה שעשית כמה חודשים לפני, עד שמצאת אותו עם מישהי בדירה, עכשיו הכל ברור הרי, איך את רצה לאבא בחזרה, מה עוד ביקשת, טרקת ואז נקשת, מה עוד ביקשת, בשבילי את אבודה, ובינינו נדמה שגם בשבילך, שנתיים קודם מי ידע, שיהיה בסוף אני זה שילך, הצל שלך רודף אותי, אחד מעליי כלהקת צבורים, ניחי לי לשמוח אהובתי, בהמשך חיי עצובים, מה